זה יהיה מאסר עולם. שהעונש יהיה מאסר עולם. מי שמתעלל באדם זקן שלא יכול להגיב ולא יכול לדבר ולא יכול להחזיר, או באדם עם מוגבלויות שלא יכול להתגונן, או בתינוק בן 4 חודשים, שידע או תדע שהעונש שהיא תקבל יהיה מאסר עולם. ואני צריך עזרה ממך. כשנה, פעוטה חזרה מהגן עם שבר ברגל וחבלות בפנים. הוריה חשפו על ידי הקלטות את הפרשה המזעזעת. מטפלת מרחובות נעצרה לאחר שההורים דיווחו כי ביתם בת 10 חודשים חזרה עם סימנים כחולים ושברים בידיים וברגליים. בבית משפט הוצגו סרטונים עם מצלמות אבטחה שמתעדים לדברי המשטרה אירוע חריג של מעשים המיוחסים לאותה מתעללת. 59 מקרי התעללות. 59 מקרי התעללות שגננת אחת מנתניה. נפגשתי עם הורים מנתניה שהכניסו כמובן מכשיר הקלטה, וההורים מאז לא ישנים. שמעו איך מקללים, מרביצים, מושכים בשיער ועושים מעשים נוראים לילדים שלהם קטנים מתחת לגיל שנה. מתחת לגיל שנה. אותו גן עדיין עובד, חי וקיים בשכונת ותיקים. דברים מזעזעים. אז אני מבקש מהקואליציה, החוק הזה יגיע, תתמכו בו, כי העונש צריך להיות המקסימלי לאותם אנשים שמתעללים בחסרי ישע.